שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין עוגיות מגולגלות לפסח במילוי תמרים עם אגוזים ושוקולד למריחה עם אגוזים. המצרכים הם כוס קמח כשר לפסח, 100 גרם אבקת סוכר, 100 גרם חמאה, חצי כפית אבקת אפייה, ביצה אחת, כפית תמצית וניל, כפית שמן, ורק אם צריך כפית מים קרים. למילוי ממרח תמרים, אגוזים טחונים ושוקולד למריחה, או כל מילוי אחר שאתם רוצים. לציפוי אבקת סוכר. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות וצד שני מראה את הנוזלים. או בכוסות מדידה. אופן ההכנה: אני שמה בקערה את כל המצרכים מלבד המים הקרים, ולשה עד לבצק אחיד. אם הבצק לא יתאחד, תוסיפו את המים הקרים ותמשיכו ללוש עד לבצק אחיד. אני מחלקת את הבצק לשניים. אני מניחה בצק אחד על נייר אפייה, מניחה נייר אפייה מעל הבצק, ומרדדת את הבצק לעלה דק, אבל לא דק מאוד. אני מקלפת את נייר האפייה מעל הבצק.
אני מיישרת מסביב למלבן מאורך. אני מורחת ממרח תמרים על הבצק, לא עד הקצה. אני מפזרת מעל אגוזים טחונים. עם נייר האפייה, אני מגלגלת את הבצק לרולדה. אני חותכת במרווחים שווים מעט באלכסון. ומניחה על תבנית אפייה עם נייר אפייה. כך אני מכינה גם את החלק השני של הבצק. משאריות הבצק אני מכינה את החלק השלישי. אני מורחת שוקולד למריחה ומפזרת מעל אגוזים טחונים. מכניסה לתנור שחומה מראש. בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, והופע כ-35 דקות.
עד שהעוגיות מזיבות מעט. מוציאה מהתנור, מניחה על רשת ומצננת לחלוטין. אני מפזרת מעל אבקת סוכר. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.